זהו, והמעברים החדים בימים האלה הם לא פשוטים, כי ביחד כולם רוצים לחוות ימים אחרים לגמרי, אבל הכדורגל גם עושה לנו טוב על הנשמה לאחמן. 13 מהם כאן בטדי. זה לא ממש בית אם אתה בודק ובוחן את התוצאות לאורך עונה שלישית כבר בליגה הבחירה. קו 4 מאחור כאשר יאו אילאוש המגן הימני מחוף השנה, והוא למעשה שחקן שיכול לסרג גם כבלה. כן, וממשל מחשדות תהיה זקוקה במיוחד לשני הקשרים הקדמיים שלהם, שלומי אזולאי שיסרג במרכז, חמודי כנען שיגוון. מחזור 22 יוצאים לדרך, הפועל ירושלים במשל מחשדות, הפועל ירושלים תתקוף שמאלה צפונה את השער של אריאל ארוש. מלי במערך ארבעה קו, ארבעה בקו אחורי של סיבר. נכון, וארבעה גם בקו אחורי של אלי לוי. עכשיו אנחנו יכולים לסדר את זה, כאשר תום בן זקן שסופג עכשיו מאוהד אלמגור, או הוא סופג, ישחק כמגן ימני, טימותי אוואני. אוהד אלמגור יקבל את הכרטיס הצהוב, מקבל. הוא יצטרך להיות זהיר. תום בן זקן עם כדור החוץ, תושש מהבומבה. בן זקן, רועי לוי פס שם בחוצה ביניהם, ושני קשרים אחוריים, גיל כהן, ושים לב, האיש הזה עם הכדור, שלומי אזולאי, היום מאחור התקשר הטוב שלומי אזולאי, וזאת הפועל ירושלים. כדור העומק כבר מגיע לאלמגור, ומהר יותר, וגבוה יותר, וחזק יותר. רע זה לא עושה, אין מה להעלים, רק טוב יכול להיות בכדורגל, טמפרטורה כזאת. והפתיחה מצוינת בעצם. בוטקה. הגענו לראות אותו בעמדה אחורית, אבל הוא בעמדה קדמית. בן זקן. יגיע רועי לוי אל הכדור. יודע לטפל בכדור כמו שצריך. אין טעים, הרבה כוח. אבל יש את ההגנה של הפועל ירושלים. זהו פרדה. ועבירה אדום, זה יהיה כדור חופשי. עבירה של מוחמד כאן, והיא תנסה בפעם הראשונה, כן? כמו שאמרת לאחמן, עם קו שלושה מאחור, נתון לשינויים. הנה הכנסת הכדור. שמשחקים בכדורגל הישראלי, מחזיק ממנו מאוד, לג'ורדן בוטקה יהיה קשה שם. שלושה שערים בשני המחזורים האחרונים להפועל ירושלים, אבל הסך הכל שלה 22 שערים מציב אותה. תמוד אדיר, נאו פרדה לאלמגור, אין מי שיחפש את מסירת העומק שתכניס קצת אתגר בהגנה של אמצע מחשדות. תמוד עושה להיות זה שיעשה את זה. פתאום כדור טוב, הנה ההזדמנות, סוני משאיר, אין מי שישלים את המהלך הבאמת מעניין הזה של קווין סוני. אוויר אידיאלי, למה אשדוד צריכה להשיג את כל הקבוצה שלה לאחור ולאפשר להפועל ירושלים להשתלט על המשחק. אחד השערים, בוא נהיה עם ביטון שנותן כדור טוב, וזה בא, הצלה גדולה של ארוש, ההזדמנות הראשונה של הפועל ירושלים שמסתיימת בהצלה. איזו טעות, הנה איבוד הכדור, והנה קווין סוני, סוני, סוני בועט ונבלם, שוב הוואני החיץ ואלמגור, והוא שוטף את זה לקרן, אוהד אלמגור עם יופי של טיל. אני מקווה שזה לא יהיה יום של תוצאות מאופסות, כי מכבי פתח תקווה מובילה, אבל הפועל תל אביב סיימה עם בני ריינה ב-0-0, והנה ההזדמנות של בוטקה, מה זו היציאה הזו, המוזרה של אדלי. שמע, אני לא הבנתי את זה, אדלי שם נותן. אנחנו לא בעד הצגות, אבל אם אין תהיה ממשיך לשכב על הרצפה, יכול להיות שזה היה נבדק עוד יותר בכובד ראש. הנה הוא הולך. הנה הוא הולך לבר, יכול להיות שהדבאיו אדלי, כל צריך להיות פנדל, לא אדום, זה צריך להיות קודם כל פנדל. אז אם זה פנדל זה לא אדום, כי לא מאנשים פעמיים, ולכן הפועל ירושלים עלולה פה. זה היה בתוך הרחבה כמובן, ובואו נראה מה אומר יוני גלז
פנדל לממסמך אשדוד, זה קורה בדקה 25. כדור עוצן מה-11 מטרים, ושלומי אזולאי רוצה להעלות את אשדוד ליתרון, שלומי אזולאי בועט, אשדוד אחת, הפועל ירושלים אפס, דממה בטדי, שלומי אזולאי כובש בפעם השלישית העונה, וחוגג עם החברים שלו. אינתי אפשר לראות עליו, אוהב את הכדור, ואינתי עדיין מנסה, אילו ז'יהו נצמד, הוא טקה, נעם עושה את, את, את התנועה פנימה, והנה הכדור הזה, הידיים של אדלי. תעובים לחצי שעה של משחק. של הוואני, לוי, איזה דריבל יפה שלו. יש ארבעה בהתקפה הזו של במסמך אשדוד, מחכה הנטי ברחוק, ועכשיו גם קנן בתוך הרחבה, הכדור הזה נכנס ומורחק. הכדור הזה של הפועל ירושלים, סוני, איפה חוזז מסתתר לו. חוזז, הכדור הזה עולה, חוזז נשאר מחוץ לרחבה. כי הוא חכם, הוא סוגר למתן חוזז את הכניסה לאמצע עם רגל שמאל, למרות שבן ארוש עצמו הוא שמאלי. הנה הקרן, הכדור הזה גבוה. פתאום בועד, ארוש עוטף בהצלה השלישית במחצית הזו, איזו בומבה של אופן פתאום, והפועל ירושלים לא מצליחה להשיג כאן את שער השוויון. והיא רוצה עוד לפני הפסקה לקבוע אחת אחת. אלמגור, עוברת לוי. מתפרצת הרי לא תהיה פה, זה קרן אחרונה, תעלה את השחקנים שלך פנימה. היו שתי דקות, שיחקו שתי דקות, תסיים את המחצית. אז אולי מגביע. והפועל ירושלים ראשונה אל הכדור הזה, תרחיק, הוואני, מחזיר לאריאל ארוש, כנראה שיוני קלז הוסיף פה עוד דקה, לא, סוגר את המחצית הראשונה, שופט יוני קלז, ומסמך אשדוד, מובילה כאן בטדי, 1-0 על הפועל ירושלים, בגלל למעלה משבועיים בחוץ לאלה דוין ההולנדי, שקבע שלושה שוערים עונה ומחליף את אוהד אלמגור, והוא ממוקם בשפיץ. קווין סוני עובר לשחק בצד ימין, לחמן, אם אנחנו רואים נכון מכאן. אז החלטה של זיו אריה, החלטה יוצאת מן הכלל, ילד דוין ישחק כחלוץ, התנועה שלו כמו שאנחנו רואים עכשיו היא לכיוון שקט חכמון, אז זיו אריה קולט את נקודת התורפה או את הנקודה החזקה בהגנה של אשדוד. הנה סוני שם עם ההטבעה הזו שחוצה את רוחב המגרש. אשדוד מבחינתה תארח את מכבי חיפה במחזור הבא, אחר מכן סכנין בחוץ, מכבי נתניה בבית, ולסיום הפועל באר שבע בחוץ, זו שנצרה היום אחרי 10 שנים ניצחונות רצופים ואחת אחת מכבי פתח תקווה. פחות 2. גלאזר רואה יפה את המגרש אבל המסירה לא מדויקת. הנה מוחמד קנן, מותק המקבל ממנו. הנטי במרכז ההתקפה הזו, כדור לקנן, שהשתעה שבריר שנייה יותר מדי. חוזף, טועה במסירה הזו. לוי, לבוטקה. רואים אותו נכנס קצת יותר למרכז. על עמוד. הנה דון סדריק, יופי של מסירה לסוני. מה יעשה קווין סוני בהתקפה הזו? ילה, זה הכדור של אילוש יאו! ילה דיין חיכה לו, ואילוש יאו העדיף את המסירה לאחור, ומעבר השני, קנן לא מצליח להגיע אל כדור העומק הזה עם הסגירה הטובה הזו של נועם הלמוד. רמת קנן על קר הדשא. אשדודים שומרים על היתרון שלהם, הקבוצה הזו שניצחה רק פעם אחת העונה בחוץ, לא לשכוח. של ארבעה בלמים, ג'ורדן בוטקה, רוי לוי סוגרים כמו מגינים, וזו התוצאה. כדור לאילוש יאו,
אלוז'יהו בניסיון להקפיע כדור, ניסיון לא מוצלח, שמחזק בדיוק את מה שאמרת בעניין הזה, שהפועל ירושלים תוקפת, יש שלושה שחקנים מאחור, שלושתם המרבים למסור הערב על המגרש, מבין כל השחקנים. חוזז, מכניס טוב, הנה השוויון, איזה אסיף של מתן חוזז, והפועל ירושלים עם שער נדיר של אופק נדיר, 66 דקות, 1-1 בטדי, זה מה שרצתה הפועל ירושלים ממתן חוזז את מגע הקסם שלו, וזה מה שהוא מספק עם בישול שני. הפועל ירושלים רוצה את המהפך. הפועל ירושלים ממשיכה להפעיל את הכנף הימנית שלה ללא הפסקה. חוזז יוצא עכשיו לדרך, תראו את הדריבל הזה של נתן חוזז, הנה הגבעה למרכז. בואו נראה את אריאל ארוש, השואר של המשחק הזה עד עכשיו, למרות שספק כאן שער אחד. חוזז, חוזז, יכול לבעוט לשער. אנטי מוצ'ה, שוב אנטי, הנה החלקה במקום אסור, זה הכי מסוכן שאפשר, ושוב בצד אשדוד. הנה אופרדה יקבל פה צהוב. וזיו ורי מבקש מהשחקנים שלו לא לוותר עדיין. ג'ורדן בוטקה, וזהו, יוני קלס סוגר את הערב הזה, הוסיף מספר שניות, 1-1, חלוקת נקודות כאן בטדי, בין הפועל ירושלים.